אהלן, אהלן, איזה יופי שחזרתם. אוקיי, אנחנו בקורס HTML5 למתחילים, שיעור שישי. אנחנו בשיעור שירכז את כל מה שעשינו עד עכשיו, וימשיך את השיעור החמישי, את כתיבת הקוד HTML שהיינו, יהפוך את זה למשהו עיצובי בעזרת ה-CSS. אני חוזר, מי שלא היה מתחילת הקורס, אני מציע לו לעבור לשיעור הראשון, ובכלל, מי שלא רשם את עצמו כמנוי לערוץ הזה, שיעשה את זה. שיעור ראשון, תלחצו פה, מי שלא, אנחנו ממשיכים. אוקיי, אז מה היה לנו פה? מה עשינו למעשה? עשינו קוד HTML בשיעור הקודם, אתם זוכרים? עשינו קוד HTML שנתן לנו את התוצאה הזו, שזה בסדר, זה הטקסט, זה כל ה-HTML, אבל זה לא ויזואלי, וככה לא בונים, ככה לא נראים אתרים. אמרנו שסידרנו כאן אזורים, להזכירכם האזורים זה מעין דבר כזה, לפחות ככה אני אעשה לכם את זה כאן כרגע. אז בואו נרוץ עם זה, בואו נראה מה אנחנו עושים. אנחנו צריכים לסדר משהו אחד, בגלל שיש בעיות בדפדפנים בגרסאות ישנות, אנחנו רק נפתור את הדבר הזה. אני לא הולך ללמד אתכם CSS בקורס הזה, יש קורס אחר, תעברו אליו, אני אשים קישור בתום השיעור ובתחתית הקורס. אז תעברו, תלמדו, זה חשוב, צריך את שני הדברים גם יחד, חשוב שתעשו את זה. בואו נתקדם. אז ראשית, אפתח לי קובץ חדש. בואו נשמור אותו כקובץ CSS, שמירה בשם, נשנה רק את הדבר הזה, כל הקבצים, ואנחנו רוצים לשמור את זה style.css. אוקיי, יש את הקובץ הזה ויש את הקובץ HTML. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות הוא לחבר בין שניהם. אנחנו רוצים להגיד לקובץ ה-HTML שיש לו קובץ CSS שמטפל לו בעיצוב. ועל זה, בשביל שזה יקרה, אנחנו נוסיף הגדרה בתוך ה-add שאומרת לו אלמנט של לינק, שאומר לו שה-relationship, ה-rel, הוא סטייל שיט, זאת אומרת זה יהיה קובץ עיצובי מסוג CSS שהוא סטייל CSS, זה הקובץ הזה שאומר, זאת אומרת הקבצים עכשיו מדברים אחד עם השני. בואו נגדיר את תחילת הקובץ כמו שהגדרנו בקובץ HTML, שהצ'ארסט שלו, שהקידוד שלו יהיה ב-UTF-8, ושנדע שכולם ידברו באותה שפה. שאמרתי שאני רוצה לפתור בעיות דפדפנים, היות והדפדפנים הישנים לא מכירים את האלמנטים החדשים שדיברנו עליהם, header, main, side ו-a-side וכו'. אני רוצה להגדיר אותם, אני רוצה להגיד להם שכולם תבינו שכל האלמנטים הללו, הדיספליי שלהם הוא בלוק by default בחדשים, אז תעשו את זה גם אצלכם. בגלל שהגרסאות הישנות של אקספלורר הן בעייתיות והן לא תומכות כמעט בשום דבר, אני רוצה להוסיף עוד משהו לתוך ה-add פה, הגדרות דפדפן, הגדרות עמוד הזה, שבמידה ו-if less than explorer 9 תיכנס לתוך הסקריפט הזה ותייצר לי create element בדוקומנט את כל האלמנטים החדשים שזה. עכשיו כרגע אחרי ששמתי לו את זה הוא מכיר את האלמנטים, והאלמנטים האלה הם בדיספליי בלוק. בדקתי את זה בדפדפנים ישנים, זה עובד. בואו נמשיך, נסדר את זה רק פה, יופי, שמירה. אנחנו יכולים לראות שלא קרה פה כלום, לא קרה פה כלום, כי לא חידשתי כלום לגרסה הזאת של הדפדפן. אוקיי, בואו נתחיל לכתוב CSS. אני רוצה לוותר על כל הרווחים פה, רווחים מיותרים, by default של הדפדפן, אין לי צורך בזה.
אני אוסיף פה משהו שיאפס את הכל, שיאפס לי את כל הרווחים בכל האלמנטים שהכנסתי מההתחלה עד הסוף, כל האלמנטים, מרג'ין ופדינג 0, אני לא אכנס לכם כרגע למה זה מרג'ין ופדינג, אמרתי, יש לכם קורס אחר שהוא קורס CSS, אני אתן קישור, כנסו, תלמדו, זה חשוב. שמרתי, אני ארענן, כל מה שזה יעשה, זה יוריד את כל הרווחים. אני רוצה להגדיר דבר נוסף לאלמנט body, אתם יודעים מה? בואו נעשה משהו כזה. בואו קודם כל נרחיב את זה שתוכלו לראות את זה על כל המסך. אוקיי, ונביא את הסטייל לפה. ככה, שנוכל לראות את זה אחד מול השני. ושנרצה לראות את העיצוב, אני אפתח לכם אותו. ברשותכם. שיהיה לכם נוח. אם אתם יושבים שם וכאלה, שיהיה נוח, לפחות שיהיה נוח. טוב, אז אמרתי שאני רוצה לטפל באלמנט של הבודי, בכל הבודי, כל הדבר הזה. אני רוצה להגיד לו, תשמע, קודם כל, אתם זוכרים את הפונטים הללו? בואו נחליף את הפונטים הללו. אני לא רוצה שתהיה לכל רוחב העמוד. אני רוצה להגדיר אותך ברוחב של 960 פיקסל, ואני רוצה למרכז אותך. אז זה מה שעשיתי פה, זו הפעולה שעשיתי כרגע, אני ארענן, אתם רואים? זה הרוחב 960 פיקסל, שיניתי את הגופן לאריאל. נמשיך הלאה. אני רוצה לטפל בעדר, בדבר הזה שנמצא פה, כל הדבר הזה אני רוצה לטפל בו, אני רוצה לתת לו, זה ראש העמוד שלי, זה האתר שלי, זה הכותרת, שם יהיה לוגו וכו' וכו' וכו'. זה לא אומר שהאלמנטים האלה, אלה האלמנטים שצריכים להיות בתוך העדר, אלה האלמנטים שבחרתי שיהיו בתוך העדר, הכל מבחירות, אתה בוחר מה אתה רוצה לשים בפנים. אז אני רוצה לטפל באלמנט העדר, בגלל שקיימים לי שני עדרים, גם פה וגם פה, אז אני אתן פה ברשותכם קלאס לדבר הזה, אני אתן לו שם, שאני אוכל להגדיר אותו ב-CSS. השם יכול להיות כל שם שאתם רוצים, אני בחרתי שם טופ אדר בשביל שזה יסביר לי, אני מציע לכם בנוגע לקלאסים והאיידים שאתם תיתנו בהמשך, תנו להם שם שאתם יכולים להבין מהו ברגע שאתה קורא אותו, אוקיי? אז אני עושה לפה כמה דברים, אני רוצה לטפל בעדר עצמו, אני רוצה לטפל ב-H1 שנמצא בתוך העדר ובפרגרף, ב-P שנמצא בתוך העדר, ולכן אני אעשה כאן שלושה הגדרות. הוספתי קלאס, נקודה מסמלת קלאס, אז קראתי לקלאס טופ אדר, חשוב אותיות קטנות וגדולות, נתתי לו רקע, אמרתי שהגופן יהיה בצבע לבן ורווחים מלמטה למעלה. מה זה כל המספרים האלה והכל? אני כרגע אמרתי, אני לא מסביר יותר מדי בנוגע ל-CSS, אני רק מראה לכם שזה באמת קורה, הלכה למעשה. CSS מתחבר עם HTML ואומר לו מה לעשות. בנוגע ל-H1, אמרתי לו, H1 עם רווח, לא כמו שעשיתי פה עם פסיקים, פסיק זה אומר נקודה, ורווח זה אומר שה-H1 שנמצא בתוך טופ אדר שנמצא בקלאס, זאת אומרת, ה-H1 שנמצא בתוך קלאס טופ אדר, אני מבקש שתיתן לו צבע כזה וגופן בגודל כזה. ה-P כנ"ל, ה-P שנמצא
ה-P שנמצא בתוך הטופ הדר, תעשה לו רווח מלמעלה, מהצד וכולי וכולי, אני אשמור. בואו נראה, בואו נקבל שזה ייראה כמו שצריך, כן, מתחיל להיראות קצת אתר. אוקיי, בואו נמשיך הלאה, בואו נתייחס עכשיו לכל התפריט שלי. היות והתפריט שלי הוא ליסט, אתם זוכרים אותו ככה, נקודה, קווים מלמטה, ככה לא נראה תפריט, אני רוצה לסדר אותו פה כמו שצריך, אחד אחרי השני, שיהיה יפה, יהיה לו רקע וכו'. אז אני אשים לו פה גם כמה אלמנטים. אחד, אני רוצה לטפל בקישור עצמו, אני רוצה לטפל באייטמים בליסט, ואני רוצה לטפל בכלל בנב, אז אני אשים פה שלוש הגדרות, סליחה. לנב עצמו, ל-A שנמצא בתוך האלמנט A, בתוך ה-LI, בתוך הנב, ול-LA בתוך הנב, אוקיי? אמרתי לו שאני רוצה שכל הנב יהיה לו רקע, אמרתי לו שאני רוצה לוותר על הקו התחתון שקיים בכישורים, יש את הקו התחתון והצבע המזעזע הזה שקיים, ושהצבע יהיה לבן, ואני רוצה שהליסט יסודרו בשורה אחד לצד השני, רווחים בין אחד לשני וכו'. אני שומר, בואו נראה מה קיבלנו. אוקיי, זה כבר מתחיל להתקדם. נמשיך הלאה, אני רוצה שנתייחס לכל אזור המיין, שהמיין שלנו כרגע תופס לי את כל הרוחב, אבל אני רוצה לסדר שה-A-side יהיה פה והמיין יהיה פה. אוקיי, אז בואו נגדיר לו רוחב של 590 מתוך 960, אתם זוכרים? היה לנו, קבענו פה לבודי 960, זאת אומרת, קבענו לכל הדבר הזה 960, הוא מקבל אחד מתחת לשני, כל עוד לא אמרנו לו אחרת, אבל אני רוצה שהמיין יהיה 590, ושיוצמד לי לצד שמאל, אני אשמור. למה לצד שמאל? כי אני רוצה את ה-A-side שיוצמד לי לצד ימין. אוקיי, שמרתי. נרענן את הדבר הזה רק בשביל שנראה שזה קורה. כן, זה קורה. זה קפץ למעלה מסיבה פשוטה, פשוט יש כאן שטח ריק, כי עכשיו הקטנתי והצמדתי. אבל נטפל ב-A-side אחר כך, אנחנו במיין. אנחנו באזור הזה. יש לנו לטפל פה בתמונה וכו' וכו'. בכותרות. חשוב מאוד. בואו נטפל בסיישנים. אוקיי? הסיישן יש לו, בואו נראה את זה פה, לסיישן בואו נטפל ברקע שלו וב-H2, בכותרת הראשית, יש לנו הלו סיישן עם ספורט ניים, עם ספורט וסיישן עם Animal News, נכון? בואו נטפל בזה. נוסיף פה שני פרמטרים, אחד שהוא מגדיר לסיישן ואחד הוא מגדיר ל-H2 שנמצא בתוך הסיישן. נשמור את זה. אוקיי, אנחנו רואים שנתנו את הרקע ועשינו אותיות גדולות לכל הטקסט, אתם רואים? עשיתי טקסט טרנספורם לאפר קייס ונתתי רקע פה לכל הסיישן. אני אמשיך, אני רוצה לטפל בתמונה, אני רוצה להגדיל אותה, שתהיה לכל רוחב השטח הקיים לי פה, לפרוס אותה פה, לתת לה איזה מסגרת וצל קטן שתבלוט. אז אני אעשה את זה, אשמור ורענן. הנה קיבלנו מסגרת עם כחול. אני לא מדבר איתכם כרגע על עיצוב, וגם אם העיצוב הזה כל כך יפה או כל כך יש
כמה דברים שניכנס וקורסים שניכנס בנוגע לעיצוב. אני אעשה משהו נורא בסיסי כרגע, רק בשביל להראות לכם, לתת לכם דוגמה. אני רוצה לטפל גם בכל נושא של הארטיקל, אז אני אוסיף פה גם עוד כמה על ה-P של הארטיקל, על ה-P שנמצא בתוך העדר של הארטיקל בתוך הסיישן, וכל הארטיקל. אז את זה אני שומר. אני אראה לכם מה עשיתי פה. אתם רואים שהכל צמוד פה, והגודל הזה שונה, ובין אחד לשני זה צמוד, אז אני ארענן. אוקיי, אתם רואים, הקטנתי את זה, שמתי פה רווח, הבלטתי את זה, נתתי פה איזשהו משהו מסודר. נעבור ל-A-Site. A-Site יושב לי פה, הם אחד מתחת לשני, בואו נסדר אותו. גם נתתי כמה דברים, אמרתי לו אוקיי תצמד לשמאל, הגדרתי לו רוחב, חישבתי את הרוחב, לא ניכנס לזה כרגע, שמתי לו אפילו ברקע לא רק צבע, גם תמונה שאמרתי לה לא לחזור על עצמה, תכף תראו את זה. סידרתי את ה-H, כל ה-H2, שיהיה להם רווח מלמעלה, מלמטה, שמורכזו, שיהיה להם רקע, צבע של הפונט, רווח בין אחד לשני. אני אשמור. בואו נראה מה זה עושה. זה אותה תמונת רקע שלקחתי וכו'. ושמתי את זה בצורה כזאת, 1, 2, 3. אוקיי, נשאר לנו, מה נשאר לנו? נשאר לנו רק את הפוטר. אז בואו נסדר את הפוטר. זה יהיה נורא פשוט. הדבר האחרון, רק נגיד לפוטר, אל תתייחס למה שיש מעליך, תנקה את מה שההורים נתנו לך, שירשת מהחברים שלך והאחים שלך, את הגודל, פונט, צבע, מרכוז וכולי, אשמור. בואו נראה את זה עכשיו. נרענן. והנה קיבלנו, ואז למעשה סיימנו את האתר, ואז אנחנו יודעים שיש קשר בין ה-HTML, אני סתם מקשקש פה עכשיו, סתם משהו שהוא לא בשביל שתבין, יש קשר בין ה-HTML הבסיסי שכתבנו בצורה כזאתי, לבין, אני פשוט שיניתי את השם של הקובץ, אז אין קובץ כזה, אז אין CSS כזה, לבין הסטייל שהצבנו כרגע וסידרנו כרגע ביחד, שנראה ככה, כמו אתר. יפה יותר, יפה פחות, זה כבר עניין של טעם וזה כבר עניין של יכולות, אבל ניכנס לזה בקורסים אחרים. אוקיי, אז אנחנו מסיימים את הקורס HTML5 למתחילים בשיעור השישי שלו. נראה לי כבסיס אתם מבינים במה מדובר. יש לכם פה, אני שם לכם פה את 6 השיעורים, ותרשמו את עצמכם כמנוי, ותספרו על הצ'אנל הזה לחברים שלכם. מי שרוצה ללמוד HTML, אל תשכחו לכתוב תגובות למטה, אם אתם רוצים איזה משהו, חסר לכם איזה משהו, בכיף, שימו, תרשמו, ויאללה, היה לי לעונג, ביי ביי.